רשלנות רפואית בהיריון ובלידה הוא תחום שעליו אנחנו שומעים או קוראים בכותרות לא מעט. כיצד למעשה הופך נזק שנגרם בהיריון או בלידה לתיק משפטי שבעקבותיו נפסקים פיצויים למשפחה? על כך עורך הדין רן שפירא, המתמחה בתחום הרשלנות הרפואית. שלום רן. שלום אפרת. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על רשלנות רפואית בהיריון ובלידה, זה אנחנו מדברים על מצבים שהם לא פשוטים. כלומר, בלשון המעטה לא פשוט. בלשון המעטה. זה יכול להיות החל ממחלות ועד הרע מכל, נכון? למעשה זה מחולק לשניים. צריך להפריד בין רשלנות רפואית בהיריון לרשלנות רפואית בלידה. רשלנות רפואית בהיריון זה למעשה מתייחס לכל השלב של לפני הלידה, מעקב ההיריון, השמירה, התרופות, ההמלצות. והשלב השני זה למעשה הלידה עצמה. החלטות שנלקחות בזמן הלידה, לידה מוקדמת, לידת מלקחיים, אני לא רוצה להיכנס לביטויים, אבל יש הבדל בין החלטות בזמן אמת ובזמן לחץ, להחלטות שבזמן מעקב, שהוא זמן לכאורה יותר רגוע. לפעמים זה מביא לתוצאות די זהות, אבל יש הבדל בין השניים. כלומר, זה בעצם שני תחומים שאנחנו עכשיו מדברים עליהם ביחד, אבל אתה אומר, זה שני תחומים קצת שונים. התחומים הם מאוד חופפים, הם דומים אחד לשני, מכיוון שמדובר למעשה באותה אישה שעוברת את אותו תהליך, פשוט התהליך מחולק לשניים ברמה המשפטית לפחות. כמה זה מסובך להוכיח רשלנות בעולם הזה? תמיד מסובך להוכיח רשלנות, בטח ובטח בתחום הרפואה, אבל כשמדובר בתחום ההיריון והלידה, דווקא בנושא הזה, לפעמים המחקרים והספרות הם די ברורים. זאת אומרת, יש דברים שצריך לעשות, יש דברים שאסור לעשות, ולפעמים התיקים הם מאוד מאוד ברורים. נכון, יש מקרים ספורים שהם גם מאוד מאוד במחלוקת, ואין תשובה, אין כן ולא. ולכן דווקא התיקים האלה לרוב לא מגיעים לפסקי דין ואיפשהו נסגרים באמצע הדרך. אבל יש דברים שהם מאוד ברורים. עכשיו, אמרת כאמור, רשלנות בזמן ההיריון, יש זמן, יש מעקב, אז ככה, זה קצת אחרת ממה שקורה בלידה. הרי הלידה הוא תהליך כל כך דינמי, והרופאים והצוות הרפואי צריך לקחת שם החלטות לפעמים בדקות ובשניות. איך אפשר לדבר על רשלנות בכלל בתוך העולם הזה? זה קשה. אבל לפעמים דווקא מי שמקצוען בתחום הזה ומי שיודע לקחת את ההחלטות בזמן לחץ, הם אותם רופאים שאנחנו סומכים עליהם, שבזמן אמת יעשו את זה. זאת אומרת, אותה יולדת ובעלה שממתין בחוץ או שבתוך החדר, תלוי מי אנחנו מדברים, הם סומכים על הצוות הרפואי שיקח את ההחלטות האלה. ולפעמים ההחלטות האלה הן מרות גורל. אם אתה לוקח החלטה שהיא לא נכונה בעליל ולמעשה רשלנות בפני עצמה, אתה יכול לגרום נזק לא רק ליולדת, לא רק לבעל, אלא גם לעובר שתכנן לחיות חיים תקינים כל חייו. גם. הדברים האלה, דווקא בגלל שיש להם משמעות כל כך גבוהה, אנחנו מצפים שיהיו שם אנשים מקצוענים שיקחו את ההחלטות האלה. ולכן כשהם לא עושים את זה, אנחנו צריכים לעשות את הדין המקסימלי איתם ולקבל את הפיצוי שמגיע לנו. מה צריך לעשות אישה או גבר או זוג שרוצים להגיש תביעה על רשלנות רפואית? מכיוון שמדובר בתחום מאוד מאוד רגיש, ומכיוון שהרבה דווקא אנשים גם לא מגיעים בכלל לבחון את הדברים האלה, יש מין בעייתיות כזו. אבל ההמלצה שלנו היא חד משמעית. ברגע שאתם סבורים שיש סיכוי שנגרם איזשהו נזק כתוצאה מרשלנות רפואית, תבדקו את העניין. תלכו למשרד עורכי דין שמתעסק בתחום, הוא יבעץ עם מומחה מתאים, ותדעו את התשובה. גם לפעמים התשובה הזאת היא שווה הרבה. גם אם היא תבוא ותאמר, אין רשלנות רפואית, הכל נעשה כשורה, הנזק פשוט יתרחש. כן. למשפחה, זו תשובה שהיא חשובה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לישון בלילה עם מצפון אישי שקט, לדעת שבחנו את הדברים, ואנחנו יודעים מה קרה. ואם אנחנו נדע שזו רשלנות רפואית, ונדע שאנחנו יכולים גם להגיש תביעה ולקבל פיצוי, אני חושב שגם חובתנו המוסרית לעשות כן. את זה. יש בטח לא מעט זוגות אבל שבאים ואומרים, אבל בשביל מה אני צריך את זה? מה זה יעזור? הנזק כבר נעשה. אני חושב דווקא הפוך, דווקא הזוגות שבהם הנזק כבר נעשה, הם זקוקים לזה הכי הרבה. זאת אומרת, הם יכולים להתמודד עם הנזק הזה כל החיים. אז הם חושבים ואומרים, רגע, איך אני הולך לחיות ככה? מי הולך לשלם על הנזק הנורא הזה? עכשיו, לפעמים באמת הנזק הזה הוא תוצאה של סיכון שהתממש, אבל בהרבה מקרים הנזק הזה הוא תוצאה של רשלנות רפואית. ואם זה תוצאה של רשלנות רפואית, חייבים לדאוג להגיש את תו התביעה ולדאוג לפיצוי, כי אתם אלה שהולכים להתמודד עם הנזק הזה כל החיים. הפיצוי הזה יכול באמת להיות מהותי כזה שיעזור למשפחה להתקיים לאור הנזק שנגרם? אני לא אפרט את כל ראשי הנזק ולהסביר איך מחשבים, אני רק אגיד שהעיקרון הראשוני של דיני הנזקין הוא השבת המצב לקדמותו. זאת אומרת, בית המשפט בא ואומר, אם לא היה נזק, מה אני צריך לתת למשפחה ברמת עלות כספית בשביל להביא אותה למצב כאילו לא היה נזק. ולכן אם הנזק הוא מאוד משמעותי, מן הסתם יש לו משמעות כלכלית לפעמים אדירה. ולכן נפסקים פיצויים בתיקי רשלנות רפואית בלידה ובהיריון ש... הם סכומים שדמיוניים אפילו לקורא, כן. אבל המשפחה, הם
סכומים מחויבים, הם צריכים כן. את זה ליום יום שלהם. אתה אומר, יכול להיות שזה מיליון שקל וזה נשמע לנו סכום אסטרונומי, אבל למעשה זה מה שהמשפחה צריכה כדי להתמודד עם הנזק שנגרם. מיליון שקל דווקא זה לא סכום אסטרונומי בתיקים כאלה, וואלה. אבל הסכומים שנפסקים יכולים לשמע למי שמבחוץ קורא כסכומים מאוד מאוד גבוהים, אבל המשפחה הם סכומים שהם זקוקים לזה ליום יום שלהם. זאת אומרת, הפיצוי הזה הוא אמנם גבוה, אבל הם זקוקים לו. לכן הוא גם מוצדק. לטיפול, לסיוע, לסייעת, לכל מה שיכול להיגרם. כל תיק לגופו, אבל אם זה לילד, או אם זה לאימא, או אם זה למצב הנפשי שנגרם להם כתוצאה מלידה או הריון טראומטיים, ולכן זה פשוט מגיע להם. כן. שווה להתייעץ עם עורך דין ולראות מה מגיע, אם מגיע, ואיך מסיק. במקרה שיש נזק כתוצאה מהריון או לידה, ללכת לעורך דין, לשאול, לברר, ולישון בשקט. תודה רבה, עורך הדין. שנהיה בריאים. רק שנהיה בריאים. אמן.